שמיר תעשיית אופטיקה התפרסה היום ב-19 מקומות ברחבי העיר תל אביב במטרה להגביר את המודעות והצורך בבדיקות ראייה. זכינו לשיתוף פעולה של עיריית תל אביב, דור אלון וכמובן עמותת אור ירוק. בשיתוף הפעולה הזה הוא כבר שנה שנייה ברציפות, שיתוף פעולה חשוב מאוד. עצרנו את רוכבי האופניים והקורקינטים בשבילי האופניים ועצרנו גם עוברים ושבים וערכנו בדיקת ראייה ראשונית. רוצים לעשות בדיקת ראייה, 2 דקות בחינם. העומד פה? כן. אם אתה מצליח לקרוא מה שכתוב פה. בואי תעמדי רגע על הקו הכחול. אז אתה צריך לקרוא את 2 השורות העליונות. אוי, רגע, אז אולי אני אשים את המסכה היפה יותר. ברור שאני לא רואה. אני לא מסוגלת, גם לא למעלה ולגול, גם לא למטה לקרוא. כלום. נשבעת. לא, את זה. לא, אני לא רואה. אפשר להתקרב? לא. לידכם תקינה! לא תקינה! לא תקין! הרבה מאוד אנשים היום, בעידן הקורונה, סובלים יותר ויותר מקרבה למסכים ופחות מאור שמש. שתי התופעות האלה גורמות לגידול גדול מאוד בקוצר ראייה, ממש כמגפה. הבעיה המרכזית היא שרוב הציבור בכלל לא יודע שהוא לא רואה. כדי לדעת את זה צריך לעשות פעולה מאוד פשוטה, ללכת ולהיבדק בדיקת ראייה אצל אופטומטריסט מוסמך. מתי לאחרונה עשית בדיקת ראייה? כשהייתי בת 16. אז 5 שנים. מתי פעם האחרונה עשית בדיקת ראייה? וואי. ביסודי אולי. ביסודי? אוקיי, זה די הרבה זמן. אז מה שאתה צריך לעשות זה באמת פשוט ללכת לעשות בדיקה של אופטומטריסט. אתה צריך ללכת לבדיקת ראייה. אני חושבת שמומלץ שתלכי לבדוק. אנחנו מעודדים כל שנה ללכת לבדיקת ראייה אצל אופטומטריסט, פעם בשנה. במדינת ישראל עדיין יש 1.3 מיליון נהגים שנמצאים על הכביש, אבל לא תקנו את הראייה שלהם. אם הצלחנו בסופו של היום הזה למצוא בן אדם אחד ולשלוח אותו לבדיקת ראייה והוא בעקבותיה מרכיב המשקפיים ופחות מאוד מסכן את עצמו ואת שאר משתמשי הדרך בכביש, את שלנו עשינו. אתה מצליח לקרוא את מה שכתוב פה? יופי, אז אתה רואה תקין. יופי, אתה רואה תקין. יופי, אתה רואה תקין. שמיר אופטיקה מאחלת לכם יום ראייה שמח! זה 6-6?